אז ארוחת צהריים היום? צהריים, כן, שמתי, בואי פה, מה יהיה? או, שלום לנו, שלום, כלבה טובה, כן, יגידי, שמתי. תלכי לאכול. צהריים, תרופות. אווה. כן, טיפול מלא. טיפול מלא. אמרתי, אף אחד לא מטפל בי ככה. שמתי לו סטרפטומיסין עכשיו. תזכי לעולם הבא. אין לעולם הבא, מי מאמין בשבילתך? אני עושה בגלל שכואב לי הלב שהם רעים. נו, אם יש לך לב בשביל חתולים, אז את... אז יש לי לב גם לאנשים. כן, כן. מה קרה? מה קרה?